Does this food like me as much as I like it? אני מניחה שכל אחד בעולם הזה יודע כבר שטבעונות היא תזונה מאוד בריאה. We don't call it death food because nobody's macho enough to eat that. We'll just call it junk food. שאנחנו נאכל יותר ויותר תזונה טבעית, ככה אנחנו נגדיל את החיבור וההקשבה לגוף שלנו. הניתוח מבוסס הראיות הראה שתזונה צמחונית וטבעונית מורידה בעצם את כל המחלות הקשות שגורמות התמותה. אם כל אחד מאיתנו יכול להיות טבעוני ולעסוק בספורט לאורך הרבה מאוד זמן, אז כל אחד יכול.